שלום לרב ברט לקסנר. שלום. אז מה תוכל לספר לנו על התחושות היום, איך אתם מרגישים היום לאחר הפיגוע אצלכם בקופנהגן? מה אנחנו מרגישים? מה אתה חושב שאנחנו מרגישים? אנחנו חשבנו שדנמרק זה מדינה שדברים כאלו לא קורה, אבל אנחנו, זה לא בא בהפתעה. אנחנו ידענו שדנמרק בכותרת של אלו שרוצים להתקיף את שונים, ולכן אנחנו ידענו זה גם יכול לקרות בדנמרק, וזה קרה. ואנחנו רק יכולים להגיד שהקהילה עשתה כל מה שהם היו יכולים לעשות כדי שהדברים לא יהיו יותר גרועים. זה מספיק צער שנהרג בן אדם אחד, אבל זה היה יכול להיות הרבה יותר גרוע אם לא היה לנו את הביטחון ואת המשטרה וכל הדברים האלו. אנחנו צריכים לחיות עם הבעיות, ואם יצא השם גם נעבור גם על זה. ואנחנו מבינים שהיה אירוע גדול, היה יכול להתרחש אסון, בת מצווה ממש במקום. זה היה בת מצווה, זה היה מסיבת בת מצווה, הבת מצווה הייתה בשבת, ובמוצאי שבת היה מסיבת בת מצווה, זה נמצא באולם, זה בחצר בית הכנסת, ולכן מיד שזה קרה, כל האורחים וכל הילדים, הם נכנסו למטה בסלר, ולא קרה שום דבר. ואנשים נכנסו שם לפאניקה? אני לא יודע, לא יכול להגיד, אבל אני חושב אני חושב שאנשים התנהגו כמו היו צריכים לעשות. מה אתה יכול לספר לנו הרב לקסנר על ההרוג? אני יכול להגיד לך, זה בחור שהיה מעורב בקהילה הרבה שנים, גם הורים, גם אחות, הוא רווק בן 37, והיה בחור מאוד מאוד נחמד, גדול, חזק, שיחק כדורסל, מאוד מאוד נחמד, וכולם מכירים אותו כאן בקהילה. אז מה הלאה? מה הלאה? יש לנו הרבה מה לעשות, בינתיים אנחנו צריכים לטפל במשפחה, אחר כך לטפל בהלוויה וטקס הזכרה, ויהיה לנו מספיק מה לעשות בימים הקרובים. ואתה הרב חושב שנראה יותר עלייה לישראל בעקבות האירוע? אני לא חושב שהמקרה הזה קוראים לעלייה, יש לנו אחוז גדול של אנשים שעולים ארצה, ואני מקווה שזה ימשיך. אני לא חושב שהמקרה הזה גורם לעוד עלייה במיוחד. הרב ברט לקסנר, תודה רבה. בבקשה וכל טוב, בשורות טובות.